שלום לכולם. אני זוכר לפני הרבה שנים, בשנות נשיאותו של הנשיא עזר ויצמן, זיכרונו לברכה, הוא ביקר בישיבה, וזה היה סמוך, אני חושב, ליום ירושלים. יש מסורת, מסורת יפה, מסורת קבועה, בישיבת מרכז הרב, שראשי מערכת הביטחון, ראשי המדינה, מגיעים לישיבה בליל יום ירושלים. באותה שנה, אני חושב שהנשיא עזר ויצמן היה אז בישיבת מרכז הרב. והנשיא עזר ויצמן, יש לו הרבה זכויות. אבל במידה מסוימת הוא גם איזשהו ביטוי מאוד מאוד חזק של של החספוס הישראלי, או יותר מזה של הביטחון העצמי המופרז של הישראלי. שם של הספר הביוגרפי שלו, לך שמיים, לך ארץ, אומר את הדבר כאלף עדים. על כל פנים, באותה שנה, כך הוא אמר. הוא אמר, אני רוצה להגיד לכם, רבני מרכז הרב, יש לי פשט חדש בפסוק. זה פסוק של הפטרת בר מצווה שלי, לא בחי ולא בכוח, כי אם ברוחי אמר השם. אני חושב שזה לא כמו שאתם מפרשים, לא בחי ולא בכוח, אלא רק ברוחי. אלא, לא בחי ולא בכוח, כי אם גם ברוחי. החיל והכוח חייבים את הרוח, והרוח חייבת את החיל והכוח. אמרו לו ראשי הישיבה, עזר, שכוח, תן לנו לעזור לך, ובעצם הר"ן עוזר לך. הר"ן כבר אמר את זה לפניך, אבל זה יפה מאוד שהגעת לזה לבד. כשהפסוק אומר, ואמרת כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, זה שלילי כאשר זה עומד בפני עצמו. האדם צריך להגיד, ואמרת כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, אבל וזכרת כי השם אלוהיך, הוא הנותן לך כוח לעשות חיים. לא הוא העושה, אתה עושה, אתה התאמצת, אתה התאמנת, אתה ביצעת. אבל מי שעומד מאחוריך על כל צעד ושעל, כמו בשירת דוד, זה ריבונו של עולם. גם בפרשה שלנו, החטא של המרגלים לא היה החטא של בקשת המרגלים. בקשת המרגלים היא טריוויאלית, בקשה לשלוח מרגלים היא מאוד ברורה. כך אומר הרמב"ן, הקדוש ברוך הוא לא סומך על הנס, צריך בדרך שבטבע, אז שולחים מרגלים. הבעיה היא שלא מכניסים את ריבונו של עולם כפקטור לתוך המשוואה. ריבונו של עולם הוא זה שיהיה איתנו, מי שהביא אותנו מאז ועד הלום, הוא זה שיהיה איתנו מכאן ועד. גם בימים שלנו אנחנו צריכים לדעת, ריבונו של עולם, הבמאי, לא עזב את הבמה, המפיק, לא עזב את האירוע, ריבונו של עולם נמצא איתנו. ואנחנו, כאשר אנחנו נזכור את זה, ונבוא בשם השם, נדע שאנחנו חייבים להיות מוכנים. אין דבר כזה בלי חיילים, אין דבר כזה רק לימוד תורה. לימוד התורה הוא מתווסף לגבורה ולמסירות נפש של הלוחמים. בעזרת השם, שנזכה שכימץ את חר ממצרים, מראינו נפלאות, ושהקדוש ברוך הוא יראינו ישועות ונחמות, ושיהיה בעזרת חיילינו, בעזרת הלוחמים שלנו, וימגר את כל השונאים שלנו תחתיהם, בעזרת השם, אמן.